איבדתי את זה. לעצור בצד. אוקיי. כי אני בטעות רשמתי לו 10 לשביעי, בסדר. אוקיי, בסדר? טוב, ביי. טוב, אנחנו רוצים להתחיל לסוף. קדימה. סע. יכול להיות שזה יותר לכאן? לא, קבל לך לא צריך את כל ההסתריה, את הכל אפשר מחטוף. לא, שינו פה. לא, אתה יכול להביא את הטיפה לפה. אתה צריך לראות הרי... לא, אתה צריך לראות את החלון האחורי, לא יודע. אתה רואה ככה את כל החלון האחורי. אתה רואה את זה לדעתי. לא, אבל אני רואה פה מצוין. ככה אתה גם רואה טוב? כן, אני רואה גם כל הטיפה. אתה לא צריך לראות את הטיפה, אתה צריך לראות רק את החלון האחורי. לא בסדר. יאללה. אין קלאץ'. לא, בלי קלאץ' אתה יכול לראות את המהלך, נכון? נכון. עכשיו, מה היה חסר לנו פה? נכון, ולא היית צריך לפתוח את הארץ, יהיה לך טוב. עכשיו אתה מבין קלאץ' בדיוק. טוב, תן קלאץ' עד הסוף, תגיד טוב. אל תיגע בארץ, לא צריך. למה לדעתך קבע אותה? תראה, גם משכת את האנבקס, אבל מצד שני החלטת גם את הבייס, לא צריך את האנבקס, נכון? עכשיו, הרמת את הקלאץ' עד הרעידה, פתחת את האנבקס, אבל המשכת לשעות את הרגיל עד הבייס. רואים את הקלאץ' עד הרעידה. כן. עכשיו, היא קצת גלשה אחורה, נכון? היית צריך, לא הרמתי מספיק. היית צריך רואים אותו טיפה יותר. קדימה, תן לי טיפה יותר תאוצה. אתה בעלייה, להוסיף פלוס על כ10 קילומטר לשעה, ותעבור בשביל. עכשיו תראה, בוא נעצור פה רגע בצד עוד הפעם. לא בצורה הזאת. קודם כל אתה בודק בראי, לאחר מכן אתה מרתק ימינה. מה בראי הזה? כן, בוודאי. בראי הזה ובראי העיניים. זה מרתק ימינה. לא, אבל אנחנו התכוונו לעצור, כדי שלא ידפקו אלינו מאחור, ואז אתה עוצר. אנחנו רוצים להתחיל לנסוע. עכשיו תראה, אנחנו אמרנו שמראשון לשני במישור אנחנו מחליפים באזור 20 קילומטר לשעה, נכון? אבל גם אמרנו שבעלייה אנחנו מוסיפים פלוס כ10 קילומטר לשעה, כי אנחנו מגדילים את כל התנופה. והחלטת פה מוקדם יותר. תן לה קצת יותר תאוצה. תמיד בעלייה נמשוך יותר את המהלכים. בסדר? סע קדימה. אני מיד יכול לחלטי בזה, אבל לא נכון. למה אתה צריך... למה אני צריך עכשיו להיות? לא תהיה שאתה רוצה להתחיל לספר. בא עוד עכשיו מאחורה, מאיפה לי גם מה אתה רוצה לעשות? למה אני מודד? שמאלה? אז לאן אתה מודד? אתה הולך עם מינוס? או אתה מתחיל לצאת? אתה מבין ישראל? לא, אני לא מודד... לא, אני רוצה להריע. בסדר, אני לא מודד בגלל שיש לי כוונה לבוא לשמאל. אלא בא לי עכשיו אותו מאחורות, הוא רואה אותי עומד, הוא לא יודע שאני רוצה לנסוע. אני מסמן לו שמאלה, רבותיי, אני הולך לצאת, תשמעו ממני מרחק. בוא נעצור עוד פעם, תן קלאץ' עד הסוף.